נמצא בקניון סירקין במסעדה הנהדרת Meet and Eat, ותספר לי בבקשה על המסעדה. אנחנו עובדים בתחום המזון מעל 20 שנה, המקום הזה יחסית חדש, מעל שנה. יש לכם רשת? לא, זה הסניף היחיד שלנו. אז שהבעלים ידבר איתי, אני אסדר לכם רשת בכל העולם. אני אלוף בהקמת רשתות. עכשיו, אני נותן לכם ביקורת לקוח סמוי, ציון 10/10. מדובר על חברה שנקראת constructive-od.com, חברה שיש לה 4 סניפים בעולם, שעושה מיקור חוץ בכל שירותי הביקורת, אבל ביקורת לקוח סמוי אנחנו עושים כשירות לציבור. אני מכניס את זה אל דף הפייסבוק העסקי, ביקורת בונה וייעוץ מיטיב, ייעוץ עם שתי יהודים, ואתה שולף משם, עושה שיתוף לסרט הזה. לעמוד שלנו. לעמוד שלכם, בסדר? אוקיי. אתה תזכור לאן להיכנס? בכרטיס. כן, אבל בכרטיס לא רושים. נדבר איתך בטלפון. דבר איתי, הנה כך. בסדר? תודה. עכשיו הם סידרו לי טייק אווי. היום לקחתי ארוחה עסקית, שזה סטייק פרגית. סטייק פרגית, רבע קילו על האש. צלחת צ'יפ, צלחת סלטים, חומוס, פיתות, שגם אהובתי וגם אני אכלנו ולא סיימנו. ובאמת ארוחה שמה העלות שלה? 64 שקל, שיש בה גם את הבשר ויש בה גם את הצ'יפס וגם את הסלט וגם שתייה וגם טחינה וחומוס וגם מה עוד היה שם, כל מיני דברים טובים, רטבים מיוחדים, תוספות. נפלא, אני מאוד מודה לכם ושיהיה לכם רק בהצלחה.